בוא תעזור לי קצת למנות את הנשיקות בסדרה. כאילו, בר מתנשק עם עומר. ובר גם מתנשק איתי. זה לא נחמד לי בכלל. זה מין משולש כזה, אני, בר ועומר. עומר יש לה גם סצנה עם בחורה באמת, נראה לי. גל רומנו, בקיצור, היא קצת, את יודעת, בא לה... בא לה על הכל. אה, בהמשך... אז היא נשק יותר טוב, זאת השאלה הבאה שלי. או, שאלה מעולה. אני חושבת שאני נתתי את הביצוע הטוב יותר. מאוד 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 מקווה בשבילו שהוא ענה את התשובה הנכונה. מה, אני אגיד את זה עכשיו? יכול להיות שבר איתן ש... טידי זה הביצוע הטוב יותר, אבל זה שלא. לא, פשוט אני אגיד לך מה, אני בחיים לא נשקתי גבר, אז לא... אני לא נמשך לזה, אז כאילו, אני אגיד לך שעומר, בדוק. הוא אחת בלתי נשכחת. אנחנו נטפל בעניין. לא רואה שאתם נהנים שם בצד, תמשיכו, תהנו, חרות. אז לא נשקת גבר, אבל מבדיקה שטחית שלנו, אתה זכית לגלם את הגבר הביסקסואל הראשון בטלוויזיה הישראלית. באמת? פעם ראשונה? וואו, רגע, את הבאת לי פה סקופ מטורף, אני לא... וואו. כאילו, אנחנו לא חותמים על זה. אני חושב שכשקראתי את התסריט, שמחתי מאוד לראות שיש דמות כזאת. הדמות שלו בעצם מייצגת בן אדם שאוהב אדם, לא משנה מה המגדר שלו, לא משנה אם זה גבר או אישה. כן, אני יכול להגיד לך שלפני זה, אני ורועי היינו נורא בלחץ מזה בהתחלה, ופתאום אמרנו, אוקיי, בואו נפתח את הדברים. אחי, זה מחיץ. סצנות של נשיקות זה סצנות שהן קצת, זה מביך קצת. עשינו חזרות, לא מתנשקים בדרך כלל בחזרות, די משאירים את זה לרגע הנכון על הסט. ודיברנו על זה, והרגענו אחד לשני. ועשינו את זה בסוף. זה קרה בפעם הראשונה מול המצלמות. הנשיקה הראשונה שלי ושל בר זה הנשיקה הראשונה שלי ושל בר. יש עוד מישהו מהשחקנים של בעלת שהיית מוסיף לרשימת נשיקות שלך בעלת? עומר הוא קיבל, אותי. קיבל, בר? מה את עושה לי? תגידי לי, מה? תשמעי, אני אשמח מאוד, הרשימה ארוכה, כן? להתחיל אותה? הייתי מנשק את כולם, כולם יפות, כולם מדהימות. כאילו, אם כבר באת, אז עניין עתידר, כאילו, פאקינג שיט. יעל בר זוהר. יעל בר זוהר זה כאילו. יש דברים שאני אגיד, אבל הבן זוג שלי... Don't you ever